אני כל הזמן מזיעה, כל הזמן חם לי, כבד לי. אני מרגישה חוסר אנרגיה, אני עייפה כל הזמן. אני מתנשפת כל הזמן. יש לי כל הזמן צרבות. בלילה מרגישה שהאוכל עולה לי. קשה לי כל פעילות הכי קטנה שאני עושה. זה דברים שאני שומעת מבנות שבאות אליי לתהליך הרזיה. ובאמת, רק כשהן מתחילות לרדת, הדבר הראשון שאני שומעת זה פתאום יש לי יותר אנרגיה, אני יותר כלילה, אני פחות מתנשפת, הגוף שלי זז יותר בקלות, כל התנועתיות נהיית לי הרבה יותר קלה. לפני זה כל תנועה שהייתי עושה הייתי מרגישה שטיפסתי על איזשהו הר. את לא אמורה להרגיש ככה. הגוף שלנו, השלד שלנו, לא בנוי לסחוב על עצמו כל כך הרבה משקל. אז את ממש לא צריכה להרגיש ככה. אני מזמינה אותך לבוא, להתחיל להשקיע בעצמך. לא רק בנושא הנראות, אלא בנושא הבריאות שלך. שהיא הדבר הראשון והחשוב שצריך להיות לך בראש.